אני אתחיל בסיפור. אנחנו נמצאים על משלט שנקרא משלט 16. זה, מפה אני מבין שאתם הולכים למשלט 21 או שזה ההפך? אנחנו הולכים למשלט 21. אוקיי. עכשיו אני אציג את עצמי ואני אתחיל את הסיפור שהיה, מה שהיה פה, עם קצת רקע. כי אני חושב שחייבים קצת רקע, אני לא יודע מה שמעתם בדרך, מה כל אחד בא מהבית עם איזה ידיעות ואיזה זה, אני אתחיל בצורה כזאת. אתם יודעים שגם כשהתחילו המאורעות בסוף 47, אחרי ההכרזה של האום על חלוקת ארץ ישראל, גם היישוב היהודי, הנהגת היישוב היהודי, וגם הערבים, בלי בכלל? זה יותר טוב בלי. אוקיי, אז גם הערבים וגם היהודים ידעו שהבטן הרכה של היישוב היהודי, נקודות התורפה שלו זה התחבורה ליישובים. כל היישוב, רוב, כמעט כל היישובים היהודיים בארץ ישראל, בין קיבוץ קטן לעיר גדולה, עברו הדרכים אליהם, עברו עוד דרך כפרים וערים ערביות, או לפחות ליד, כמעט לכל מקום. הדבר העיקרי והגדול ביותר זה הייתה ירושלים. בירושלים היו באותה תקופה 100,000 יהודים, שזה שישית מהאוכלוסייה היהודית בארץ ישראל שהייתה אז. היו אז 600,000 יהודים בארץ ו1,200,000 ערבים. 100,000 מהם גרו בירושלים. הדרך לירושלים עברה דרך ערים, עוברת דרך ערים לערים ערביות וכפרים ערביים. ובהתחלה התחילו להוביל, לנסוע לשם בודדים וזה, והתחילו להתקיף אותם על הדרכים. החליטו לעבור לשיטה של שיירות. שיירות שהן מאובטחות על ידי לוחמים, או שהן בכלי רכב משוריינים, או שהם על המטען במשאיות או בקבינות של המשאיות או בתוך האוטובוס וכדומה. חודש מרץ שנחשב ונזכר, חודש מרץ 48, אני אפילו אחזור, ובאמת מלחמת העצמאות או קרבות של האזרחים, החלק הראשון שלה התחיל על התחבורה. הנפגעים הראשונים היו שני הרוגים, נדמה לי, שנהרגו באוטובוס שנסע ממזור נתניה לירושלים. שישה בסך הכל שישה. ועבר ליד פתח תקווה, איפה שהיום השיקולים של מצד השני של הכביש שנוסע ללוד. זה היה ההתחלה. חודש מרץ היה חודש דפוק לחלוטין בשבילנו, וחודש מלא הישגים לערבים. בחודש הזה שלוש שיירות נדפקו, הושמדו, שלוש שיירות. שיירה ראשונה הייתה שיירת יחיעם בגליל המערבי, שהוביל אספקה לקיבוץ שרק עלה על הקרקע, הקיבוץ הקטן, שכולו גר רק במצודה שישנה שם עד היום ביחיעם. השיירה נתקלה בהמון ערבי ליד הכפר הערבי קברי, שהיה ליד הקיבוץ, שעכשיו הקיבוץ קברי נמצא לא רחוק ממנו, מהאתר שלו, ושם הם הותקפו קשות עם איזה 40 וכמה הרוגים היו להם שם. השיירה השנייה שהותקפה והושמדה למעשה הייתה שיירת נבי דניאל, שיירה של משאיות ומשוריינים שחזרו מגוש עציון לאחר שהם הביאו אספקה לגוש עציון מירושלים, חזרו לגוש עציון, אבל כבר בדרך חיכו להם על יד בית לחם באזור נבי דניאל, חיכו להם שמה והתקיפו את השיירה, ואחרי קרב קשה מאוד עם הרבה נפגעים וזה, חילץ אותם משם הצבא הבריטי, את הניצולים ואת הגופות, הצבא הבריטי. השיירה השלישית שנדפקה הייתה ב-30 או 31, שיירת חולדה, שיצא מחולדה לכיוון, במטרה לנסוע להביא את השיירה לירושלים. כבר בחולדה, ביציאה מחולדה, זה הייתה דרך עפר, היו אז גשמים, זה היה בסוף מרץ, והשיירה שקצת שקעה בבוץ והותקפה על ידי המוני ערבים מחולדה, מהכפר ודי שרר, מהמחנה
מהמחנה הצבאי שהיה בוואדי סערה, וגם היא נדפקה עם איזה 17 או משהו כזה הרוגים. עוד לפני זה, כבר שראו שהעסק הזה עם השיירות ככה, ששיירה נוסעת לבד, וזה לא לבד, בליווי, אבל זה צריך, מה שצריך לעשות זה לתפוס את השטחים השולטים על הדרכים. בכיוון ירושלים, מהשפלה, מתל אביב, נגיד, תל אביב לירושלים, זה יש את הכפרים הערביים, אפשר מצאו דרך עוקפת, שלא יצטרכו לעבור לא בלוד ולא ברמלה, זאת שהדרך שהולכת דרך חולדה, דרך אפר היא הייתה אז, דרך חולדה, כמו ש... ועולה על הכביש שמוביל ממה שהיה כביש, ממסמיע ללטרון, מה שהיום זה נקרא כביש 3. ואז הוחלט על מבצע שקרה מבצע נחשון, זה היה הצורך לתפוס את השטחים השולטים על הכבישי, על הדרכים לירושלים, לפחות ביום שבו תעבור שיירה. וזה היה, זה היה מבצע נחשון, ומבצע נחשון תוכננו לחודש אפריל ארבע שיירות שאומנם יצאו לדרך לירושלים, מתל אביב לירושלים. שיירה אחת, אני עד כמה שאני זוכר, בשישי או בשביעי לאפריל, שעלתה לירושלים וחזרה בשלום, ואחר כך עוד שלוש שיירות שעליהן אני, עכשיו אני אזוז קצת הצידה. אני אספר קצת על עצמנו ואני אקשר את זה. אני הייתי חבר בהכשרה של הצופים, תנועת הצופים, הצופים וב. הכשרה השישית של הצופים, שהמטרה שלה הייתה, זה מאחר שהצופים שינו כיוון והפכו לתנועת נוער שהיא גם חלוצית, שההגשמה של החניכים בצופים היא צריכה להיות הגשמה חלוצית בהקמת קיבוצים או בהשלמת קיבוצים קיימים. היו שש הכשרות כאלה עד אז לצופים, חמש, ואנחנו היינו שישית. אנחנו יצאנו, ההכשרה הייתה, הגרעין וההכשרה היו ענקיים, היו בערך 200 חברים וחברות. אף קיבוץ לא מסוגל לקלוט את זה, חוץ מזה רוב ההכשרה, ילידי 30 ו-31, רוב חברי ההכשרה האלה, זה צופים אל תשכחו, הכשרה של בורגנית, חברי ההכשרה האלה למדו בבתי ספר תיכוניים, מה שקראו אז גימנסיות. שאז הוחלט במוסדות של היישוב היהודי, בהנהגת היישוב, שהם במקום לגמור את שנת הלימודים השמינית שלהם בראשון ליולי 48, יקצרו להם את השנה כדי שאפשר יהיה לגייס אותם קצת יותר מוקדם לראשון לאפריל. עכשיו, חלק מחברי הגרעין של הצופים האלה היו חבר'ה עובדים שכבר לא למדו בשנת 48, שגמרו את הלימודים או שבכלל היו נערים עובדים, למשל בבתי ספר מקצועיים למדו אז שלוש שנים, כמו במקס פיין, בשבח, בבתי ספר מקצועיים כאלה, שלמדו להיות מסגרים או מכונאים וכדומה. כאלה היו בערך בצופים, בגרעין הגדול הזה של הצופים, בערך היו 35 עד 40 חבר'ה בארץ, בעיקר בפתח תקווה, בכפר סבא ובתל אביב. בתל אביב? לא, אני מפתח תקווה. ושלמדו, שיכלו, שכבר לא עבדו, שכבר לא למדו, אפשר היה לגייס אותם, תכלס. הפלמ"ח בא להנהגת הצופים ושאל אם אפשר לגייס את הקבוצה הזאת למחלקה אחת מגויסת כבר עכשיו, כבר בהתחלה, כבר בינואר, לפלמ"ח. אז הצופים, התנועה אמרה כן, אוקיי, ואז התגייסה, אספו את החבר'ה האלה שעובדים, שכבר לא לומדים, ויצאנו להכשרה. אני אגב עוד למדתי בית ספר במקס פיין, אבל אז החברים שלי מפתח תקווה עברו הייתו בקבוצה הזאת, אז אמרתי שאין מה ללמוד, מה אני אלמוד להיות מכונאי עכשיו כשהם הולכים להילחם, אני אפסיד את הכל. אז הודעתי להורים העמומים שלי שאני עוזב, ועזבתי והצטרפתי אליהם בנער. היית בן 16? 17? 17. בדיוק בן 17. והצטרפתי, באתי לנען, הצטרפנו בנען, היינו חודשיים וחצי בתנאים רגילים של מחלקת פלמ"ח בקיבוץ, זאת אומרת שבועיים עבודה ושבועיים אימונים. שבועיים עבודה זה בשביל לפרנס את השבועיים עמודים, האימונים. האימונים שלנו שם היו, מה אני אגיד לכם, זה אפילו לא אימון הפרט. נשק לא היה לנו, היה נשק של תחנת הנוטרים, רובים איטלקיים,
שאי אפשר, לא יכלו לראות בהם, כי כל שבוע היה בא שוטר, הסמל משטרה האנגלי, מרחובות, לספור את הכדורי. ואז קיצר לא עשינו מטווח שם. אז התאמנו קצת בפוזות, בכיתה וזה, בהסוואה, איך לזחול ואיך הולכים בלילה, מה שבעצם עשינו גם בצופים. זה היו כל האימונים. קצת אימוני אומץ, למשל, לקפוץ מקומה שנייה של האסם לסמיכה שמחזיקים אותה 6 או 8 חבר'ה למטה. אז כמובן הראשון שקפץ היה הבמם. ואנחנו אחר כך קפצנו, יש תמונות. די מפחיד לקפוץ את זה ש8 חבר'ה מחזיקים אותו למטה, את הסמיכה הזאת, לקפוץ משתי קומות, 8 מטר או משהו כזה. לא חשוב, זה מה שהתאמנו. ועבדנו. ב-3 אפריל התחיל מבצע נחשון, שלפו אותנו מנען, הובילו אותנו לתל אביב, שם ציידו אותנו בנשק חדש שהגיע באותו לילה מצ'כיה, כולם קיבלו רובים, עוד תת מקלעים תוצרת התעשייה הצבאית של ההגנה, קראו לזה תמ"ק, זה מקלע מדגם סטן, מהתת מקלע האנגלי של מלחמת העולם השנייה, אנחנו קראנו לו תמ"ק, תת מקלע תוצרת, תמ"ת. תת מקלע תוצרת, אני הייתי כזה גם אז, כי לא הייתי גדול, אז קיבלתי סטן כזה, אבל כל החבר'ה קיבלו נשק, כל אחד קיבל רובה, צ'כי, ישבנו, ומקלעים, MG34, מקלעים גרמניים, שפנדאו, שלא נעים להגיד שהם די השתתפו, המקלעים, אלה היו חדשים, אבל המקלעים מהסוג הזה די השתתפו בהשמדת יהודים בזמן מלחמת העולם השנייה. אבל קיבלנו מקלעים, לכל מחלקה 3 מקלעים, לכל כיתה מלאה, נשק, תחמושת, ישבנו שם המומים, ניקינו את הגריז, לילה שלם, וככה קיבלנו ויצאנו לחולדה, יצאנו ונסענו לחולדה, שם היה הריכוז של המלווי שיירות, שכל השיירות האלה שמתוכננות לירושלים עוברות בחולדה. ב-13 במאי, שם קצת התאמנו, בחולדה עצמה, בכמה ימים שהיינו שם, התאמנו, המשכנו להתאמן קצת, זריקת רימון ודברים כאלה, אבל מטווח לא עשינו. לא ירינו אפילו כדור אחד. אנחנו ישבנו שם עד ה-13 לאפריל, ב-13 לאפריל הורגנה שיירה גדולה של בערך 100 מכוניות, כלי רכב, נגיד, מסעיות, אוטובוסים, גם כלי רכב פרטיים, המוניות, לירושלים, היא התארגנה בחולדה. הגדוד שלנו, או חלק מהגדוד, נהיה מלווה השיירה, חלק על המטען, בין שקי תפוחי אדמה או שקי הקמח, והמחלקה שלנו, מחלקת הצופים, קיבלה את התפקיד ללוות את השיירה במשוריינים. המשורייני פרפרה האלה שרואים אותם בכניסה לשער הגיא מצד ימין, המפורסמים, משוריינים שבנו אותם בארץ על שלדות של כלי רכב מהצבא הבריטי, משוריין שהיה משוריין, השריון שלו היה 2 פחי פלדה בעובי 6-8 מילימטר, עם רווח ביניהם של אינץ', 2.5 סנטימטר, לרווח הזה מוכנס קרש, לוח של זה. היה להם גג עם כזה שאפשר היה לפתוח אותו, זה היה נראה כמו פרפר, אז חלק קראו משורייני סנדוויץ' וחלק קראו להם משורייני פרפר. משוריינים שכדור רובה לא חודר אותם לפנים. הוא חודר את הראשון, את הפח הראשון, וקצת מכופף את הפח, עושה בליטה בפח השני. את העץ ואת הפח השני. המחלקה שלנו מונתה ללוות את השיירה במשוריינים. 13 לאפריל, השיירה עלתה לירושלים, פרקה את המטען, חזרה מירושלים, לא נורתה לה אפילו יריעה אחת. אגב, ה-13 לאפריל, באותו יום, הושמדה שיירת הדסה המפורסמת. בשייח' ג'ראח בירושלים, זה היה באותו יום. כשהשיירה הגדולה הזאת הגיעה לירושלים, שלחו 2 משוריינים שלנו, של הליווי, לנסות לעזור לשייח' ג'ראח. בדרך הזהירו אותם בחזרה, הודיעו להם לחזור, כבר היה מאוחר. דן, באיזה גדוד אתה היית? חמישי, חמישי. כן. כן, אז, אוקיי.
השיירה השנייה יצאה ב-17 באפריל, שיירה יותר גדולה, איזה 200-250 כלי רכב, עלתה לי, ליווינו אותה במשוריינים, היא עלתה לירושלים, חזרה מירושלים, ללא פגע, אף אחד לא ירה עליה. השיירה השלישית, אלה שהיו נקראות, נקראו שיירות נחשון. ב-16 לאפריל הוקמה חטיבת הראל, הוכרז על הקמת חטיבת הראל, למפקד של האגודה יצחק רבין. ב-20 לאפריל, תוכננה ויצאה לדרך שיירה ממש ענקית, איזה 300 כלי רכב מכל הסוגים, אורך השיירה על הכביש היה 8 קילומטר, וגם שמה מוננו, קיבלנו את הג'וב להגן עליה במשוריינים. השיירה הזאת כבר לא כל כך עלתה בשלום לירושלים, השיירה של ה-20 לאפריל שנקראה שיירת הראל, כבר על שם החטיבה. על שם החטיבה נתקלה באש כבר בדיר איוב, שזה בין לטרון לשער הגיא, היה כפר ערבי מהצד הצפוני, מהצד שנוסעים לירושלים זה מצד שמאל, כפר ערבי שנקרא דיר איוב. היום זה השטח של פארק קנדה. וכבר שמה השיירה נתקלה באש, המשיכה לנסוע. המשוריין שאני נסעתי בו, שזה לא היה משוריין סנדוויץ', זה היה משוריין יהודי, בעין. יהודי שכנראה או מהצבא האמריקאי או מהצבא האנגלי, איך הוא הגיע, אני לא שאלתי ולא לא כדאי לדעת אפילו. וזה היה משוריין דומה לזחלם על גלגלים, אבל קטן, שאם אתה יושב, על הברכיים, על הרצפה שלו, עדיין הכתפיים והראש גלויים. עכשיו, המשוריין שלנו עצר בצד הדרך מצד שמאל, כשהשיירה נוסעת וכבר מתחילה לחטוף כדורים ונפגעים ופנצ'רים. תדעו שפנצ'רים בשיירה כזאת זה בעיה רצינית. מסעיות עמוסות שגם ככה נוסעות בעליות של ירושלים 10 קילומטר לשעה, לנסוע על הג'נטים זה 2 קילומטר לשעה. אנחנו נעמדנו שם, ופה ירו עלינו, ופה יריתי את הכדור הראשון שלי. אני יריתי עם הסטן שלא ראיתי אף אחד, הם שהיו בסלעים יותר רחוק, אבל יריתי. היריות הראשונות שיריתי בחיים היו רטוב על רטוב, מי שמכיר את המושגים בצבא, באימונים, תרגיל רטוב, תרגיל יבש. היה רטוב על רטוב, ממש בקרב. אחד השלבים בקרב הזה ירו עלינו איזה צרור, חטפתי כדור בחזה, וחבר שלי של ההכשרה חטף כדור בלסת, נפצענו. הפציעה שלי הייתה נראתה מאוד קלה, לא דיממתי ולא שום דבר. הורידו אותנו מהמשוריין לתעלה, שם חפשו קצת ושלחו אותנו, פינו אותנו קדימה לכיוון ירושלים. זהו. שיירה המשיכה והותקפה עוד יותר קשות כאן, מתחת למשלט 21 בכביש שער הגיא, שאז צריך להבין, זה היה כביש צר של שני נתיבים, אחד למעלה, אחד למטה, זה לא כמו היום. ונסו שם באיטיות מרובה. פה בקרב הזה התחילו להרג הרבה יותר אנשים, גם התארגנו התקפות נגד מתוך השיירה לעלות אל הערבים בעיקר. הכפר השני שהיה פה היה בית מחסיר שנמצא פה מאחורינו, מאחורי המסרק, שהיה כפר מאוד מאוד גדול עם הרבה מאוד תושבים, והוא בעצם היה כוח האדם העיקרי שהתקיף את השיירות. אם כי לפי דעתי, בשיירה של ה-20 לאפריל השתתף פה בכל העסק הזה כבר צבא הצלה של קאוגג'י, שאחרי ה-12 באפריל הוא הובס במשמר העמק, ובא הנה לאזור ירושלים לעזור לערבים בירושלים. אני תכף אגיד לכם למה אני חושב שזה באמת היה צבא הצלה. בכל אופן, הם ניסו לעצור את הזה, פגעו בהרבה מסעיות, היו פה מעל 20 הרוגים, היו הרבה פצועים, אבל השיירה, חלק מהשיירה שהצליחו לנסוע ולהגיע לירושלים, על הג'נטים. הביאו לירושלים מה שהביאו, וזהו, המסעיות שהגיעו לירושלים נשארו שם, חלק, כמה מסעיות פה נשרפו, כמה מסעיות מאחורנית הצליחו להסתובב ולחזור. בראשה היה דוד בן גוריון. לא בראשה, בראשה לא. בראש השיירה. בשיירה נסע כדוד בן גוריון, הוא לא היה בראשה, הוא נסע באוטובוס או במונית. היה בחלק הקדמי של השיירה. יכול, כן, בסדר. אתה הגעת פצוע לירושלים? לא, אותי פינו לקריית ענבים. בקריית ענבים הייתה בקריית ענבים כזה לעובדים.
נעשו במקרה ממנו, הקימו אותו איזה בית חולים חטיבתי כאן. אני יכול להגיד לכם שמצויד הוא לא היה, למשל רנטגן, מכשיר רנטגן בכלל לא היה שם. אז למשל אותי לא צילמו אם יש לי משהו בחזה או לא. כאב לי, כאב לי מאוד אפילו, בעיקר כשהייתי צוחק. והבעיה הייתה שאני שכבתי בחדר עם הרבה פצועים, בעיקר נהגים שנפצעו, נהגים של שלב, של מסעיות, ואתם יודעים על מה נהגים מספרים בדיחות. ואני הייתי בן 17. אז הייתי צוחק, אז הייתי צריך לבקש מהם, אל תצחיקו אותי. ושכבתי, טוב, זה, אני שכבתי שם 10 ימים, וחזרתי ליחידה. עליתי לירושלים, יחידה שלי הייתה כבר בירושלים, מחלקה. זהו, בזה נגמר הסיפור של השיירות, לא היו יותר שיירות לירושלים, ירושלים נכנסה למצור מלא, ומי שאומר שלא, הוא טועה. מצור יבשתי מלא. חד וחלק, אף אחד לא יכול להגיע או לחזור. ובאוויר. מה באוויר? פייפרים. מה זה התבטא מצור? שאין, אין, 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 מצור. ירושלים במצור. לא, אי אפשר להביא אספקה. להתקדם, אנחנו צריכים אוקיי. אפשר, אי אפשר, אין, אין, אי אפשר להביא אספקה מזון, אי אפשר להביא... מה השתנה המצב מקודם? הערבים סתמו את הכביש. הערבים פה סגרו את הכביש, עשו... מחסום אבנים. טוב, בחודש מאי הוחלט לחזור ולכבוש את המשלטים, את שני הרכסים, פה אני אגש כבר למה שהולך להיות פה, את שני הרכסים משני צידי הדרך לירושלים באזור הגיא, באזור שער הגיא, משער הגיא עד שואבה, עד סריס. המשלטים מצד צפון, הרכס שממול, מצד צפון, הוטל לכבוש, זה הוטל על הגדוד החמישי לכבוש אותם. את המשלטים האלה פה ואת הכפר בית מחסיר, הוטל על הגדוד הרביעי לכבוש. אבל הגדוד הרביעי כבר היה גדוד שהיה פה הרבה זמן ונלחם והיה כבר די מצומצם. מוטש. מוטש וגם בכוח אדם. אז העבירו פלוגה מהגדוד החמישי, תף פה, הגדוד הרביעי. העבירו פלוגה שהייתה בפיקודו של הסמגד של הגדוד החמישי שהיה איסקה סדמי, הסמגד היה איסקה סמדי, והמחלקה שלנו הייתה בפלוגה הזאת והיא הייתה מחלקת החוד. צורה עליה שהממם שלי, יהודה, שריחם עליי שאני פצוע, אז אמר, אתה יודע, אל תלך איתנו, תלך עם הממפ, תהיה רץ שלו. אז כמו שהתחילו ללכת עם הממפ, עם סיסקה, הוא נתן לי פתק ואמר, רוץ, תשיג את יהודה, תן לו את הפתק. אני הולך תרוץ ואני לא יכול לנשום בקושי. טוב, רצתי. כשבאתי לשם, אמרתי לי, אני נשאר פה, חוזניתם. יהודה סגס. הוא לא חושב שזה איננו, איבדנו קשר איתו. בקיצור, התחלנו ללכת, אנחנו יצאנו מנווה אילן, איפה שהיום הם מסתכלים לשם, רואים את האנטנות של הצלחות וכל זה שם, מנווה אילן שהיה שני צריפים. יצאנו אחרי הצהריים לאור יום, בצד השמאלי, בצד הצפוני של הרכס, הרכס מצד השני של הכביש, הרכס הצפוני, איפה שהיום עובר דרך, פחות או יותר דרך דיפנבייקר, והלכנו עוד ביום. כשהחשיך עברנו את הצד הימני שלו, שהיה גלוי לכפר דיר איוב, עברנו את הרכס, ירדנו הפלוגה, כל הפלוגה הזאת, ירדנו אל הכביש כמה מאות מטרים דרומה, מערבה מהמשאבות, מבנייני המשאבות, עלינו למעלה לכיוון משלט 21, שם נתקלו הציירים שהובילו, נתקלו בשערבים, ירו בהם, הרגו אותם, אז כבר הייתה אש. שתי מחלקות עם איסקה נשארו במשלט 21, שהוא יותר גבוה, והמחלקה שלנו המשיכה לכיוון משלט 16. הדרך הזאת לא הייתה. פה, מהצד השני של הדרך, הייתה גדר אבנים רצינית, כזאת שהערבים היו מסמנים את החלקות. על הגבעה הזאת לא, היו שלושה עצים בלבד, זה קרן קיימת. היו פה שלושה עצים בלבד, שניים או שלושה עצים בלבד, וכשאנחנו הגענו הנה, יאללה, אני אשתיק את זה שעוד יכולים להפתיע אותי. כשאנחנו הגענו הנה, שרר בבוקר, לפנות בוקר,
העיר התחילה העיר הבוקר, אבל שרר פה, שכב על הגבעה הזאת, ערפל כבד מאוד, ענן. היה פה על הגבעה, לא אי אפשר היה לראות יותר מחמישה מטר. ממש, איך הממם שלנו, הוא לא הלך עם סיירים, הוא ניווט. איך הוא גילה את זה, איך הוא ידע שזה פה, אני לא יודע. ספר צעדים, לא יודע מה, איך הוא עשה את זה, כל הכבוד, לא. באנו הנה, לא ראינו שום דבר, אף אחד לא ירה עלינו, שמעו אותנו, אבל אף אחד לא פתח באש. עלינו על הגבעה הזאת, שהייתה חשופה כאמור, לא היו הסלעים האלה ככה, זה הביאו את זה, לא היו סלעים כאלה פה, זה הביאו אחר כך. היו מפוזרים פה סלעים קטנים ואבנים, והתארגנו מה שנקרא הגנה היקפית, כיתה מספר 1 לכיוון מערב, כיתה מספר 2 לכיוון דרום מערב, לכיוון המסרק, וכיתה מספר 3 שאני הייתי בה, בכיוון הזה, כל אחד שכב על האדמה, הכין לו איזו עמדה קטנה מכמה אבנים כאלה בגובה 20, קיצר, לא עמדה ולא נעליים. שום דבר, מין כאילו, כזה. וכעבור שעה וחצי, אף אחד לא הסתכל על השעון, התבהר המקום. הערפל עבר, גמר. כשהתבהר פה, נהיה לנו חושך בעיניים, מפני שאז גילינו וראינו את משלט המסרק, גבעת המסרק, שאם תסתכלו אחורנית לשם, תראו אותה. גם היא הייתה חשופה למעט שורת עצים שנראו ברחוק מחולדה, אם הסתכלו, נראו כמסרק. ולכן קראו לזה המסרק, והשם שלו נשאר עד היום, למרות שהיום זה חורשה שהקרן הקיימת עשתה, וגם פה. ראינו את החורשה שהם בערך מרחק של 500-600 מטר, חשופה לגמרי, ואנחנו ראינו אותם, ומי שהיה שם גם ראה אותנו. ואז התחילו לראות והתחיל יום הקרב. היה לנו פה יום קרב. איך זה היה? 10 למאי. התחיל פה יום קרב, ירו עלינו והתחילו גם לפגוע. אני אישית שכבתי עם הגב לשם, חשוף לחלוטין, לא היו העצים, אז ככה חשוף לחלוטין, ודי שקשקתי. די פחדתי, כי כבר נפצעתי וידעתי שזה כואב. אז לא רציתי עוד פעם, אבל לא היה למה לעשות, גם כשראיתי, הכוונה שלי הייתה לשם, והם מאחורנית ירו עליי. כדורים עשו זמזומים על ידי, לא פגעו בי. אבל פגעו באחרים, ופצעו, נפצעו פה כמה חבר'ה, כולל אחד נהרג, ופצעו האחד שאח שלו, שיושב פה, כשהוא היה בדיוק בן 17 ושלושה חודשים, ונפצע. יותר קשה ברגליים, ואז שני חבר'ה פינו אותו באלונקה, אני לא יודע איך, תאמינו לי, איך ירדו עם אלונקה, עם פצוע ברגליים, פה בירידה הגדולה הזאת, למטה לכביש, לאזור בנייני המשאבות התחתיות פה. איתם עלה חבר שלי, שהוא תמיד בא איתי ומספר, אבל הפעם מסכן, נפל באוטובוס, שבר צלעות, לא בא. בכל אופן, הוא היה מקלען פה, המקלה שלו נעצר, התקלקל, אני חושב שהוא לא היה, כולנו לא היינו מומנים מספיק במקלעים האלה. אז הוא לקח אותו, הלך ליווה את האלונקה עם המקלה, לקחת אותו למטה לתקן אותו, או להחליף את המקלה. שם ישבה הפלוגה. והוא סיפר איך שאבי שהיה פצוע, אביתר, קראנו לו אבי, שהיה פצוע, התלונן שכואב לו הראש מהאלונקה, אז החבר הזה שלי אהרון, היה לנו כובעי גרב, שזה מצמר, קיפל את הגובה גרב, נתן לו את הגובה גרב הזה שישים מתחת לראש, הוא פונה למטה, מאחרי זה אנחנו רק יודעים שהוא נפטר בבית חולים. הוא פונה לאבו גוש, למשטרה, שם היה בית חולים חטיבתי אז. החבר שלי קיבל מקלע אחר, עלה למעלה בחזרה והמשיך את המלחמה עד שהוא נפצע פעם שנייה. זה... תאפר על המוטו שכתוב שם בארץ. נכון, נכון. ואנחנו... נהרג בחור אחד שהיה שמו פנחס נירי, שזה גם סיפור. אתם מכירים את המשפט הזה של חבר מביא חבר? אחד החברים שלנו, צצל, צביקה, צצל, גיסו, אחותו, אחות של הבחור הזה, של פנחס נירי שנהרג פה, נישאה לאחיו היותר גדול של חבר שלנו צצל. הוא גר ברמתיים אז, והוא רצה להצטרף אלינו, הוא לא רצה להישאר בחיש אלכסנדרוני. אז הוא ביקש מצצל שיעשה לו פרוטקציה, שיביא אותו לפלמח אלינו.
הוא בא אלינו ופה הוא נהרג. צצת זה אכל את עצמו, אבל זהו זה. הוא כבר גם איננו. הוא היה בן למשפחה שהגיעה מגרמניה. אני כן, אני לא בדיוק, יכול להיות, אני לא זוכר בדיוק את הקורות חיים שלו. בכל אופן הוא הצטרף אלינו והיה פה, בשיירות ועד פה ופה הוא נהרג. אלא היו לנו שני הרוגים פה. חבר אחד שלנו שעבר, כשהיינו בינינו, הוא עבר קורס מקלעים בינוניים. בראונינג, 0-3, מה שכל מי שהיה במילואים יודע מה זה 0-3. והוא נשאר על משלט 21, כי משלט 21 נחשב לה יותר חשוב, יותר גדול. ומשלט 21 הופגז בתותחים, והוא נהרג שם. זה היה החבר השלישי שלנו שנהרג. בסך הכל נהרגו לנו פה 4 חברים בהראל. הוא נהרג. מזה שירו שם בתותחים, אני מבין שזה היה צבא הצלה, כי לפלחים, לכפריים פה לא היו תותחים, חד וחלק. גם לא היו להם פסנתרים שאפשר לקחת ביזה. גם זה לא היה. אז היינו פה עד ירו. בשלב מסוים החליט הבבם, יהודה, שישב מאחורי גדר האבנים עם הקשר שלו, שכדאי אולי להשיג את כולנו, להוציא אותנו מטווח האש, ושכולנו נהיה מאחורי גדר האבנים הזו, כי גדר האבנים זה 0.5 מטר רוחב, 70 סנטימטר גובה, זה שריון טוב. ואז כיתה-כיתה, בעזרת רימוני אשן, שמשכו עוד יותר אש לתוך הרימון, לתוך האשן, התחילו לסגת ולקפוץ מעבר לגדר, כיתה אחת, כיתה שתיים, לפי הסדר, כיתה שלוש, כולנו קפצנו מעבר לגדר, ושם נשארנו, וכשהיו 3 מקלעים שיכולנו לראות עם 3 המקלעים לעבר המסרק, ולייצר לשם אש קצת יותר יעילה. המקלעים האלה ירו לטווח ארוך, קצב אש גבוה, שזה טוב וגם לא טוב, הם היו גם מוזני שרשרת, כמו המאגי, מוזני שרשרת. מי כבש את המסרק? את משלט 17? לא כבש, אנחנו נשארנו פה בלילה, בלילה עברה אותנו פה יחידה של הגדוד הרביעי, עברה דרך פה, היא עלתה לשם לכבוש את המסרק ואת בית מחסיר, והם כבשו את בית מחסיר. אוקיי. הם כבשו את בית מחסיר, הם עלו דרכנו. המעניין הוא שלילה לפני, לילה של התשיעי או שמיני לתשיעי, הגדוד הרביעי ניסה לכבוש את משלט 16 ונעדף, היו פה ערבים ועטפו אותו. כשאנחנו באנו אלה למחרת, לא היה אף אחד על הגבעה. שזה די מזל סך הכל בגדול. זה היה אורי בן ארי שכבש את המסריק. אז זה, אני יכול להיות, אני לא יודע, כן. הוא היה מפה, כן. איך לך קוראים? דן. דן, מה? אז הייתי על פרוביץ', היום אני אופיר. קיצרתי, שלא יהיה הרבה אותיות לזה. אוקיי, אני מציע ש... זהו. אבל לא רוצה לדבר. אתה לא רוצה לדבר? אוקיי. כן, עכשיו... לא, הוא לא רוצה. בכל אופן, אנחנו, המחלקה שלנו, זה עוד כמה מילים, משפטים, המחלקה שלנו הפכה את המשלט הזה למשלט הבית שלנו, והיינו הולכים, באים מנה כל 5 שנים, עוד לפני מלחמת ששת הימים, כי זה היה בשטח ישראל, בכל מקרה, היינו באים אחת עושים פה טיול משפחות ביום העצמאות, אחת ל5 שנים, גם יואל השתתף, היה בעלה הזה, ואז הקמנו פה חבר אחד שלנו שעבד, שהיה ארון הזה, המקלען הזה, שהיה בנערותו, עבד, הוא היה נער עובד, היה צריך לקיים את המשפחה, לעזור בקיום המשפחה, עבד אצל עושה מצבות בפתח תקווה. אז הוא למד לעשות מצבות, לחרות, שמות וכל זה. אז הוא קנינו, השגנו לוח ישיש, הוא עשה מצבה עם סמל הצופים וסמל הפלמ"ח ושמות כל חללי ההכשרה. לא רק אלה שנהרגו פה, גם אלה שנהרגו בנגב. מה זה? זה היה הכשרת הצופים היי. הם, אה? הם, הרב הקימו את רעים בנגב. בנגב המערבי. נכון. אז היינו נוהגים לבוא, הנה הפכנו את זה כאילו למשלט הבית. באיזשהו שלב, אחרי כבר הרבה שנים, באנו כאן לוועדת ההכנה של עוד פגישה כזאת, וראינו שהשלט הזה מנופץ. או שזרקו עליו אבן, או שאני לא יודע מה, החלטנו להחליף אותו בשלט,
בשלט מתכת. היה לנו חבר שהיה צייר, הוא צייר את השלט, את הדמות בן אדם הזה. הוא גם צייר פה על אחד הסלעים יש פה, כי אין מפה כזאת. הוא צייר את הציור. עכשיו בקיבוץ רעים יש מפעל לייזר, לחיתוך לייזר. רלג, נכון. ובחיתוך שם נתנו לעשות את ה-M-Map בלי תשלום, ללא תשלום. עשו לנו את הזה ועשו את הזה, את המפה הזאת, הם חתכו לנו גם, עשו את המפה הזה. וזהו. תודה רבה. תודה רבה, דן. לא דבר. עוד 20 שנה עוד פעם. דרך שאני יכול מפה, לרדת למטה ל... לא שידוע לי. אוקיי. תיק שלי, דני? מה, את אוהבת הכל. את הביאית. כן. אוקיי, חבר'ה, אנחנו נלך כמה מטרים לפה. בואו, אתם יכולים לשבת, אולי פה... טוב, רבותיי, להשלים כמה דברים שדן אמר, דן סיפר לנו. אז בסופו של דבר, את הכיבוש של המסרק, שזה נמצא פה, מעל לבית מאיר, או מעל לבית מחסיר, בשנת 17, כבש אורי בן ארי, והוא מספר לימים שהפקודה הכי קשה שעלתה לו, הייתה פקודת הסתער. שימו לב, איזה מדרון פה יש למטה? מדרון לרדת למטה ולעלות למעלה. שמו, זה פשוט לא אנושי, אבל זאת הפקודה שהוא נתן. ובסופו של דבר, כשהחיילים הגיעו לשם, למעשה הערבים נטשו את היישוב, והם נכנסו לתוך הבתים הריקים, בתוך בית מחסיר. והם גילו שם שקים של קמח, סוכר וכולי, וחפצים אישיים, ואלה היו חלק מהשקים של השקים של שקי אספקה לירושלים, לעיר הנצורה. אז למה הם עשו את זה בעצם? האם זה היה למטרת חנק העיר, או למטרות כלכליות, למטרה אישית? אז הכל מתערבב לו ביחד, בוודאי. בעשירי ליוני, בעשירי למאי, בעשירי למאי זה היה. באותו יום, כן, באותו יום. עכשיו, באותו יום, הוחלט להעלות מפציץ לאוויר, מפציץ,
זה מטוס נורסמן, שהטעינו אותו בפצצה או בפצצות של 200 קילו, והוא היה אמור להגיע לבית מחסיר, להוריד פצצה כזאת, ושתבינו, עד אז, הכוח הכי כבד שלנו היה דוידקה, שהיה לה פצצה במשקל של 38 קילו, והיא עשתה רעש, זאת אומרת, היא לא גרמה נזקים בגדול, אלא אם כן זה ממש פגיעה ישירה, אבל היא עשתה רעש כמו פצצת אטום, ולכן בצפת למשל הערבים פינו את העיר בגלל הדוידקה, בסופו של דבר. אז פה היה צריך להביא מטוס שמפיל פצצה של 200 קילו, זה היה צריך להיות נשק שובר שוויון. והסיפור הוא ש... נוחת מטוס אוסטר בשדה דוב, הטייס קראו לו דניאל בוקשטיין, והוא יורד, ובאותו זמן הוא רואה שמאמיסים מטוס אחרת, מטוס הנורסמן, והוא שואל מה זה, אז מסבירים לו שזה מטוס שמיועד להפציץ בבית מחסיר, אז הוא אומר, חבר'ה, אני גם רוצה. אז הוא אומר לו, אתה רוצה? תישאר ברצון, זה לא... יש כבר טייס, יריב שיינבוים, ואנחנו לא צריכים עוד מישהו. טוב, בכל אופן הוא שואל מתי המטוס הזה אמור לעלות לאוויר, אומרים לו בעוד שעתיים בערך. אז הוא אומר, אוקיי, יש לי זמן לשתות כוס קפה, להדליק סיגריה וכו'. ואחרי שעתיים, אהרון רמז, שהיה לימים מפקד חיל האוויר, הוא נמצא במגדל הפיקוח. הוא רואה מישהו רץ אחרי מטוס נורסמן. מטוס נורסמן מתחיל להאיץ לקראת ההמראה. והוא עוצר בשלב מסוים, הוא שומע, הוא רואה שיש למעשה איזשהו מסע ומתן, ויכוח בין מישהו, וזה היה דניאל בוקשטיין. בכל אופן, דניאל בוקשטיין נכנס לתוך המטוס, באותו זמן היו שני, אז בקיצור, יש שני טייסים, את יריב שיינבוים ודניאל בוקשטיין, ועוד ארבעה אנשי צוות, והם מגיעים לעשות הפצצה כאן, והמטוס נעלם, פשוט נעלם, נעלם מהרדאר, לא ברור מה קרה לו, באותו שלב לא ידוע מה קרה למטוס. בכל אופן, בינתיים הייתה הכרזת המדינה ב-14 למאי, שזה היה ארבעה ימים אחרי כיבוש בית מחסיר, ושתבינו, בעת הכרזת המדינה, כל הקטע משער הגיא עד לירושלים הוא פנוי לתנועת שיירות. זאת אומרת, רק ב-18 למאי הליגיון הירדני נכנס לתוך לטרון והדרך נחסמת מחדש. זאת אומרת, הכפרים בית מחסיר, קולוניה שהייתה, קסטל וכולי, כל הכפרים האלה נרבשו והדרך נפתחה. בכל אופן, הייתה את הפוגה הראשונה, וגם לא ידוע מה קרה עם הצוות, ולאחר מכן ההפוגה השנייה, ובהפוגה השנייה מגיעים, הולכים לכיוון איתנים, כוח ישראלי מגיע לאזור איתנים. איתנים היה בית חולים, ובמאורעות 36-39 במרד הערבי הוא שימש כבית יתומים לפליטי המרד שנשארו, אבל ב-48 הם פונו משם. יוצא ערבי ברגליים כושלות, מפחד פחד מוות על חייו, ואומר להם, חבר'ה, אני אראה לכם איפה נמצא חלק מהצוות של המטוס. הוא מוביל אותם לאזור, לבאר ליד המקום הזה, ומגלים שם שתי גופות. מה? מגלים שם שתי גופות מהצוות. המטוס עצמו התגלה ליד צובה, באיזשהו גיא למטה, ופרקו את המנוע, העלו אותו שם
להר, להר שלימים נקרא הר הטייסים. וגם שם, רגע, אני רוצה לי... וגם שם, שם הוקם גלעד לזכר הצוות, וכתוב עליו, גלעד לזכרו של צוות המטוס של חיל האוויר, שנפל בקרבות בפיצוץ הדרך לירושלים, בפריצת הדרך לירושלים. עכשיו, מה אין בטקסט? אין בטקסט שמות. לא ידוע על דניאל שיינבוים, ולא ידוע על יריב שיינבוים, ועל דניאל בוקשטיין, ולא ידוע שום דבר, ועל ארבעת אנשי הצוות, לא ידוע, לא מוזכרים השמות שלהם, כי זה מעל האינדיבידואל, מעל האינדיבידואל. ונתן אלתרמן כתב שם גם שיר. הוא כתב שיר שדורית ראובני שרה אותו. בוא ננסה. השיר מסביב למדורה, המילים של נתן אלתרמן. כן, הוא כתב אותו בערך באותה תקופה, אבל תרגמו את ה... אבל השיר הוא נכתב אחרי זה. נראה שניתקתי את זה. זה השיר הכי נדיר, זה לא השיר על הפסיק. לא, לא, זה נכון. אבל... בכל אופן... מה שכתוב בטקסט... ומתם לא הייתה להם, אם לא ידע בצאתם לדרך, היה לילה עמוק, ומשם, כתמיד בניסן הירח, וישבה בו עדת נערים בני בלי שם. זה בדיוק מה שאמרנו. מה שחסר בטקסט, אין שמות, אין שמות אנשי הצוות. כי הם נמצאים מעל האינדיבידואל, והם למעשה כבר שויכו לעם, למדינה. כי באותם שנים אפילו הקבורה הייתה הרבה פעמים בלי בני משפחה. הודיעו למשפחות אחרי שבוע, אחרי שבועיים, אחרי חודש.
והם למעשה היו שייכים למדינה. טוב. מה? מצאו חלק מהגופות או לא? מצאו את הגופות, כן. כן. הייתה שזה הפצצה הסתבכה ולא... תראו, עד היום לא ברור בדיוק מה הייתה תקלה. האם זה היה משקל יתר שהוא נסע המטוס, או ש... לא ברור. לא ברור מה היה... מה הסיבה של הנפילה. אוקיי, בוא נלך כאן לאנדרטה של... כן, כן. בעצם אני שמתי את זה בפנים, רק לא בקופסה. אוקיי, טוב. אני צריך את זה? אוקיי, חבר'ה, בואו הנה לרגע. אוקיי, למעשה אנחנו רואים פה אנדרטה של לוחמי הפלמ"ח. כמה חטיבות היו בצה"ל ב-48? ארבע. לא. חטיבה שמונה היא... אוקיי, היו סך הכל 12 חטיבות, ומתוכם היו שלוש חטיבות פלמ"ח. חטיבה אחת הייתה חטיבת הראל, חטיבת תפתח וחטיבת הנגב. חטיבות הפלמ"ח, הם כבר אז, הם היו עם ניסיון קרבי שהוא היה יותר טוב מאשר חטיבות החיש, חיל שדה שהוקמו אז, ולכן הפלמ"חניקים הם למעשה שקולים היום לסיירות, כן? כי סיירת למשל כובשת מקום ולא נשארת לשמור על המקום הזה. לא תופסת את המקום הזה. וזה מה שהפלמ"ח עשה בעצם. זה מה שהוא עשה למשל בקסטל. זה מה שהוא עשה בקסטל. הוא כבש ועציוני נשאר, שזה היה חטיבת חיש, נשארה לשמור על המקום הזה. עכשיו, למעשה יש פה שלושה עמודים ועמוד רביעי, שזה העמוד עם הסמל של הפלמ"ח. מה זה פלמ"ח אגב? פלוגות מחץ. אז אוקיי, הליצנים של הפלמ"ח בתקופה המוקדמת הם היו פלוגות הלילה מה? היו פלוגות הלילה שנחמו עבור הבריטים הקימו את הפלמ"ח, הבריטים הקימו אותם. הם קראו לזה פועלים לקיבוץ מאוחד חינם, כי הפלמ"ח הוקם על ידי הבריטים, ואנחנו רואים את זה כאן במאבק נגד האויב הנאצי, בזמן שהגרמנים התקרבו לכיוון מצרים, עד אז, והיה חשש שבו
הנאצים ייכנסו לתוך ארץ ישראל, אז הקימו את הפלמ"ח ככוח לוחם כנגד הנאצים. גם וישי בלבנון. גם וישי, גם וישי. נכון. עכשיו, למשל, אנחנו רואים פה את קו ג' יהודי הסירה, 23, כשאנחנו יודעים למעשה שזה היה קו ד', היו 24, כי זה היה כולל הקצין הבריטי שליווה אותם, אבל היות וזאת אנדרטה לנופלי הפלמ"ח, והוא לא היה איש פלמ"ח, אז לכן זה גם קו ג', אבל בכל מקרה קוראים להם קו ג' יהודי הסירה. היו גם צנחנים שנפלו, שבעה צנחנים, מתוך כ-30 ומשהו שצנחו. אנחנו לא יודעים אגב אם הם באמת הם היו לוחמי פלמ"ח, ובדיעבד סיפחו אותם אל הפלמ"ח. צריך לבדוק את הנושא הזה. בכל אופן, סך הכל נפלו כאן 30 לוחמי פלמ"ח. ולאחר מכן היו עוד 26 במאבק נגד השלטון הבריטי, שזה היה ב-46 ו-47. בואו נמשיך הלאה. פה אנחנו רואים עמוד נוסף שמדבר על המלחמה שהייתה מכ"ט בנובמבר 47 עד הכרזת המדינה, עד ה-15 למאי 48, ופה אנחנו כבר רואים כמויות גדולות מאוד של נופלים, 398 לוחמי פלמ"ח. ובכל מיני קרבות ולאחר מכן אנחנו רואים את העמוד של מ-15 למאי עד סוף המלחמה. למעשה אנחנו רואים פה, שימו לב, שילטה ואל בורג' זה היה למעשה במבצע דני, זה היה קרב שלמעשה היה חלק מהקרבות של הטרון, אבל החליטו לא לספח את ההרוגים האלה לקרבות לטרון. ו-45 שנהרגו בקרב אחד. בקוריקור, נכון. אבל זה היה למעשה קרבות על לטרון. אגב, החל מ... בוא נגיד, מהכרזת המדינה, או קצת אחרי אפילו, התחילו לגייס מחלניקים, מתנדבי חוץ לארץ, לכוחות הפלמ"ח. עכשיו, המחלניקים הם היו שונים לגמרי מאשר לוחמי הפלמ"ח הוותיקים, שזה היו הלוחמים עצמם והרזרבה של הפלמ"ח, שהם חבר'ה שגדלו על ההוואי של הפלמ"ח, וישבו מסביב למדורה וצ'יזבטו וכולי וכולי, ושרו את המנון הפלמ"ח, בעוד שהמחלניקים שהגיעו לחטיבות, כי כמות ההרוגים הייתה אדירה, היו כ-430, אם אני לא טועה, 430 הרוגים רק לחטיבת הראל. באופן יחסי, זו החטיבה שחטפה את כמות הנפגעים הכי גדולה במלחמת העצמאות. אז המחלניקים שהגיעו לחטיבות האלה, הם אפילו לא ידעו לשיר את שיר הפלמ"ח. אוקיי. אנחנו נמשיך עכשיו מפה לכיוון משלט 21, עוד בדרך נעצור לכמה מילים וקדימה. יש להם בדרך כלל